במעמד זה ובהזדמנות זו אני מברך את ידידי הרב הגדול מועז ומגדול רבי אברהם אסולין מרבני אלעד אשר עומד עתה לצאת ספרו היקר תורת אמך שבו צולל במים אדירים ומקיף את כל מנהגי יהדות מרוקו לעידותיה מקצות הארץ עד קצות הארץ דבר נאה ומתקבל ומשמח לקיים אל תיטוש תורת אמך. אני מברך אותו שיזכה לברך על המוגמר בקרב ימים ממש ולהוצא לאורה תורה מפוארה ערוכה בכל ושמורה חזק ואמץ. תזכה לאריכות ימים ושנים ולהוצא עוד ספרים חשובים כאלה. ברוך תהיה. אמן.